גלית ולדמן, אמא של רב סרן אריאל בן משה, השם יקום דמו, שנפל ב-7 באוקטובר בקרבות. אה. שלום לך. קודם כל, זכות לדבר איתך. שמעתי רעיונות קודמים שלך עם המון תעצומות נפש והשתתפות בצער, כמובן. תודה רבה. מה שלומך, אם מותר לשאול בנסיבות? ימים קשים, אנחנו בשבעה של הרב סרן רועי מלדסי, שנהרג נהרג באסון גולני כעת. מצטרף לסרן דקל סוויסה, גולני, לבן שלי אריאל. ימים טרופים, אבל נחושים לנצח. דווקא עכשיו את אומרת, נחושים לנצח. ברור. עם הרבה כבוד למשפחות החטופים, שאני תושבת מעלות, הבן שלי רב סרן אריאל בן משה, סיירת מטכ"ל, זכרונו לברכה, מפקד האירוע בקיבוץ רעים, שנהרג והציל חיים, הוא תושב מעלות. רומי לשם גונן, היא תושבת כפר ורדים, אותה אני מכירה. חטופה בעזה. ותיבדל לחיים ארוכים. אמן. לי ולמירב אותה מטרה, אני בטוחה. יחד עם זאת, בלי להביע עמדה פוליטית בכלל, אנחנו חייבים לייצר מאזן אימה, לא פחות מזה. זאת אומרת שאין פה משהו אחר, חבר'ה, אין משהו אחר, אתם לא יכולים לסמוך על אף אחד אחר. ולחיילים יש רעל בעיניים, הם רוצים לעשות את העבודה. כמו האחים של שביט, שביט שלי לא איבד רק את אח שלו אריאל, גיבור ישראל. סרן דקל סוויסה גולני, שהציל מוצב שלם. רב סרן, מ"פ, רועי מלדסי, המשפחה יושבת שבעה, ברגע זה, גיבור מאסון גולני. חייבים בד בבד, יד ימין, יד שמאל, אני חוזרת על זה, מנטרה, ישראל ממקום של זרוע נטויה, מתווה עכשיו, לא יודעת אם יש מי לדבר שם, אבל חייבים לנסות. זהו, שאם אין עם מי לדבר עכשיו, כי תנאי האויב בלתי מתקבלים על הדעת. נכון, אבל אנחנו חייבים. נכון שאין עם מי לדבר, אבל אנחנו חייבים, ישראל חייבת לשים מתווה תחת אש. אני מסכימה עם הרמטכ"ל הרצי הלוי, אני סומכת עליו. סמכתי עליו לפני הנפילה, אני סומכת עליו אחרי הנפילה. והוא אמר, רק הלחימה. אני שמעתי את מח"ט שריון עכשיו, גדוד 7, פורץ את הדרך לח'אן יונס. עכשיו, לפני הרעיון. חבר'ה, רק זה מביא מודיעין. מביא שבויים שאפשר להחזיר תמורת החטופים, מעבר למחירים שהם מבקשים. אני לא בכובע להחליט, אני בכובע להגיד. אני בכובע של הטייטל, לצערי, האמא השכולה. אני בטייטל של הלוחמים עכשיו, הדר בן משה. בפנימיה הצבאית עכשיו, בן 16. דור הניצחון. אין מה, חבר'ה, אין משהו אחר. יד ביד, ימין ושמאל. אין משהו אחר, כי אין מי שיעשה לנו את זה. מטריד אותי הלחץ שיוצרים, so called, כן? וגורמים לצה"ל להאיט את צעדיו. אנחנו מאבדים לוחמים. זה המחיר, אני יודעת. מי כמוני יודע. יחד עם זאת, אין דרך אחרת. להגיד לכם שאני ישנה בלילה? לא. להגיד לכם שמתחת למייקאפ כיף לי? לא. להגיד לכם שאני נגד הורי החטופים? מה פתאום? אני הכי איתם. אני הכי שם. אני הכי שם. יש לי בן שנפצע בשטח בחולית, כן. ויכל להיות חטוף בעצמו. אני הכי שם. ואת גם מבקשת לחזק את הלוחמים. לוחמים? כן, שיהיו חלק מהירים בשוגג. אין בכלל על מה לדבר. אני לא נכנסת הוראות פתיחה, לא הוראות פתיחה. זה לא יהיה כל כך סקסי להגיד את זה בשידור. חבר'ה, מי ששופט, שיתנדב ויחליף אותי ואותם. יש מתנדבים? אני רוצה להישאר לראות את המתנדבים. כן, כמו אמר השיר, אף אחד לא קם. חיבוק והשתתפות בצער, ותודה רבה לך שדיברת איתנו. תודה. אני מודה לכם. ושוב השתתפות בצער, כמובן. רבה.